אני מאמין בשתי דברים ששנה האחרונה לימדה אותי יותר מהכל, ואני משתדל לדבוק בהם. אחד זה שיש לנו שליטה אך ורק על המעשים שלנו. רק מה שאני פיזית יכול לעשות ולהשפיע עליו, אני צריך להתעסק בו. כל מה שאין לי יכולת להשפיע עליו, כל התעסקות בו היא לא תיצור משהו טוב. היא רק תגרע ממני ותכניס אותי לתסכול ודברים שלא יעזרו לי ולא יקדמו אותי. הדבר השני הוא, כשיש לנו רצון או משהו להשיג, יש לנו שתי דרכים להסתכל עליו. אחד זה, אם הגשמת הדבר תלויה במה שאני יכול לעשות, במה שבשליטתי, במה שאני, ידיי, הפה שלי, המילים שלי יכולים להשפיע עליו, ויש קשיים בדרך כדי להשיג אותו, אז זה מבחן של כמה אני רוצה אותו, וכמה אני מוכן לעשות בשביל להשיג את הדבר הזה. מהצד השני, אם השגת הדבר לא תלויה בי ולא ביכולת שלי, ולא משנה כמה עשיתי, או גם אם לא עשיתי, אבל אני מבין שזה משהו שלא תלוי בי, אלא תלוי במעשים של אדם אחר, או בארגון אחר, או בכל דבר שהוא לא הידיים שלי או המילים שלי, אז צריך לשחרר. עכשיו, אני אומר את הדברים האלה כי... וואו, עבר שנה מה-7 באוקטובר. השנה האחרונה הייתה מהשנים הקשות בחיי. בחיי כולנו, כן, אבל זה הערוץ שלי, אני מדבר פה על הדברים שלי. כל כך הרבה שכול, הרס, משפחות שהתפרקו, אנשים שנהרגו, קשרים שנותקו. סליחה. מכל הסיבות, כן? מכל הסיבות, מכל הדברים. ואנחנו, העם הזה והמדינה הזאת, מסרבים ללמוד את השיעור. אנחנו, העם והמדינה הזאת, מסרבים ללמוד את השיעור. כי בכל קושי, בכל נקודה קשה, יש שיעור שצריך ללמוד. לא כי יש מישהו בשמיים שיושב והחליט שאתה תעבור את זה כי אתה צריך ללמוד שיעור, אלא כי כל סיטואציה קשה שאנחנו נתקלים בה, אנחנו יכולים להבין שיש פה משהו שאנחנו עושים לא בסדר, וזה צריך להרים אותנו למעלה, ולהתעלות מזה ולהבין כדי להשתפר, גם אם זה לא אשמתך, גם אם לא היה לך חלק בזה, וגם אם עשית את הכי טוב שלך, ועדיין נקלעת לך של סיטואציה, אתה צריך להבין מה השיעור פה. או שאתה יכול פשוט לתת לזה לקחת אותך למטה, ולגבור אותך. אז שנה מה-7 באוקטובר, ואני פותח טלוויזיה, ועדיין ריבים פוליטיים, עדיין אפילו הטקסים נהיו פוליטיים של, כאילו שנה של מחאות, שנה של האירוע הכי נורא שקרה בעם הזה, ואנחנו מסרבים ללמוד, אנחנו מסרבים להשתפר. אנחנו עדיין רוצים להיות צודקים כדי לנצח את הצד השני, אבל אין פה צדדים, אין פה. אנחנו עם אחד, אנחנו גוש אחד, ובעצם שאני רוצה להיות צודק על הצד השני, אני רוצה להביס את הצד השני, אבל זה חרטה, אני מביס את עצמי. אנחנו משמידים אחד את השני. כל מסתכל על זה שאנחנו משפחה, אולי לא הכי מגובשת, משפחה שכועסת, שרבה, אבל משפחה, אבל עם אחד שנרדף במשך כל ההיסטוריה. ובמקום להסתכל על זה ככה ולהבין שזה בסדר, זה בסדר שיש אנשים שלא חושבים כמוך, זה בסדר. זה בסדר שיש ערוץ 14 שאומר דברים כאלה, וערוץ 11, 12, 13 שכל אחד אומר את הדברים שלו. ואנחנו צריכים ללמוד את השיעור הזה של אחדות, את השיעור הזה של לשחרר, את השיעור הזה של לקחת אוויר ולהבין שגם אם יש לי בן משפחה שחושב אחרת ממני, אני לא צריך לנצח אותו. אני צריך לקבל את זה שהוא שונה ממני, שהוא רוצה דברים אחרים ממני, ולאהוב אותו כמו שהוא, ולמצוא את עמק השווה, ולעשות את הוויתורים כשצריך, וגם כשלא עושים את הוויתורים, לזכור איך לדבר, ואיך לשחק את המשחק הזה, כי המטרה של כל המשחק הזה בסוף, שכל העם הזה של המדינה הזאת, זה שיהיה לנו מקום בטוח לחיות בו. אנחנו רואים מה קורה בעולם. וזה פשוט נשגב מבינתי, שאחרי כל כך הרבה שכול, כל כך הרבה אנשים מתים שראיתי השנה, כל כך הרבה אסונות, אנחנו עדיין בלופ הזה. זהו, עשיתי את הסרטון הזה להזכיר לעצמי ולהזכיר לכל מי שצופה אותו, שקחו אוויר.
קחו אוויר ותתעסקו במה שיש לכם שליטה עליו, ובמה שאין לכם שליטה עליו תשחררו. תשחררו ותזכרו תמיד שאנחנו לא יודעים מה אנחנו לא יודעים. תחשבו על זה, תזכרו את זה. שאנחנו חושבים שדברים יקרו X אם נעשה מהלך מסוים, אבל יכול להיות שאם גם נשחרר וניתן לחיים לעשות את שלהם, זה יקרה בדיוק הפוך. כמה דברים קרו בשנים האחרונות שאף אחד לא חזה, וגם תוך כדי שהם קרו, כל החזיונות שהיו וכל התחזיות שהיו, התבררו כלא נכונות. גם השנה זה קרה. זהו, מאחל לנו שנה נהדרת, ותנו לייק ושיתוף אם אהבתם.